כתבו הפוסקים, כאשר אדם דואג וטרוד בשבת מאיזשהו דבר ואינו מסיח את דעתו מכך ועל ידי כך אינו מתענג מן השבת ולא חושב כאילו כל מלאכתו עשויה לפעמים הישועה הראויה לבוא לו עלולה להתעכב מפני כך נפעמים עקב כך הוא עלול להפסיד את הדבר בעצמו שממנו הוא דאג בשבת המלכה. הקדוש ברוך הוא נותן לנו יום של שמחה להתדבק בו. איך אומרים ביידיש? חלאס. כל השבוע היית טרוט בענייני העולם הזה, ועכשיו הקדוש ברוך הוא אומר לך שבת בעין נפש, תנוח, נתתי לך שבת מנוחה, שבת של עונג, שבת של שמחה, שבת של מלכות השם בעולם, תכיר בכל הטובות שהשם הרעיף עליך, עכשיו אתה מוצא זמן, עכשיו עוד בעניינים שמטרידים אותך ואתה לא מתענק בשבת.